שלום וברוכים הבאים. קרה לכם פעם שהסתכלתם על גרף של מניה, כזה שיורה למעלה, ושאלתם את עצמכם, רגע, איך פספסתי את זה? איך לא ראיתי את זה מגיע? ובכן, בדיוק על זה נדבר. אנחנו הולכים לפרק כאן מדריך מקצועי שמסביר איך להפסיק לנסות לנחש איפה התחתית, ולהתחיל זאת מניות שיש להן עוצמה אמיתית, כוח, ובעצם ללמוד איך להצטרף למסיבה כשהיא כבר בעיצומה. טוב, אז בואו נדבר על הפיתוי הזה. לראות מניה שצנחה חזק ולחשוב לעצמנו, אוקיי, זאת ההזדמנות לקנות בזול. היא לא יכולה לרדת יותר, נכון? זה מרגיש כל כך הגיוני. אבל זאת כנראה המלכודת הכי נפוצה והכי מסוכנת שיש בשוק ההון. והנה בדיוק הגישה הנגדית. במקום לנסות לעצור חבט דוהרת עם הידיים, הגישה המקצועית אומרת משהו אחר לגמרי. היא אומרת, בואו נמצא רכבת שכבר טסה קדימה, בכיוון הנכון, ופשוט נקפוץ עליה. זה, על רגל אחת, כל הרעיון של מסחר מומנטום. אוקיי, אז בואו נפרק את הטעות הזאת קצת יותר לעומק. חשוב להבין למה הגישה הזאת של לתפוס את התחתית היא כל כך בעייתית, ומה האלטרנטיבה שהמקצוענים מציעים במקום. מה שרואים כאן זה בעצם שינוי תפיסה של 180 מעלות. במקום לחפש מציאות, המטרה היא לחפש עוצמה. במקום לשחק משחק של ניחושים, אנחנו פשוט עובדים עם מה שקורה בפועל, בשטח. לחפש תחתית זה ממש כמו לנסות לתפוס סכין נופלת, סיכוי טוב שניפצע. לרכוב על מומנטום זה כמו לתפוס טרמפ על רקטה שכבר המריאה, הבדל של שמיים וארץ. יופי, אז אחרי שהבנו מה לא לעשות, בואו נתמקד במה כן לעשות. איך בפועל נראית האסטרטגיה הזאת של רכיבה למומנטום? אז מה זה בכלל מומנטום חיובי? שימו לב לשני החלקים החשובים בהגדרה הזאת. עוצמה מתמשכת ונתמכת בנתונים. אנחנו לא מדברים פה על קפיצה חד פעמית, איזה יום ירוק וזהו, לא. מדובר על תהליך, על מגמה שמראה שהכסף הגדול, הכסף החכם, זורם למניה הזאת באופן עקבי. וזה, בדיוק זה, מה שמגדיל את הסיכוי שהמגמה הזאת פשוט תמשיך. וכדי להפוך את כל הרעיון הזה למשהו פרקטי, לכלי עבודה שאפשר להשתמש בו, המדריך מציע צ'קליסט פשוט. 5 שלמים, 5 תנאים שכל מניה צריכה לעמוד בהם, כדי שבכלל נשקול אותה כמועמדת רצינית. הנה הם במבט מהיר, ווליום, מבנה מחירים, עוצמה מול השוק, ממוצעים נעים ו-RSI. אפשר לחשוב על כל אחד מהם כמו על חתיכה בפאזל, רק שכל החתיכות במקום, רק אז התמונה הופכת להיות ברורה וחדה. אז בואו נצלול לכל שלב ונראה איך זה עובד. נתחיל עם הדלק של השוק, הווליום, כלומר נפח המסחר. אבל שימו לב, לא סתם ווליום גבוה, אנחנו מחפשים ווליום יחסי גבוה. מה זה אומר? זה אומר שהווליום עכשיו הוא גבוה משמעותית ביחס לווליום הממוצע שהמניה הזאת רגילה אליו באותה שעה ביום. ומספר הקסם פה לפי המדריך הוא 2. אנחנו מחפשים מניות עם RVO, כלומר ווליום יחסי של 2 ומעלה. במילים פשוטות, נפח מסחר שהוא לפחות כפול מהממוצע. זה הפילטר הראשון, הכי בסיסי שלנו. אז למה דווקא המספר הזה כל כך חשוב? כי ווליום כזה גדול, כפול מהרגיל, בדרך כלל לא מגיע מסוחרים קטנים כמוני וכמוכם. הוא מגיע מהשחקנים הגדולים, המוסדיים. זה סימן שיש עניין אמיתי, רציני, ממוקד במניה. הווליום הזה הוא בעצם הדלק שיכול להמשיך לדחוף את המניה למעלה. אוקיי, הקריטריון השני הוא כבר ויזואלי לגמרי. אנחנו רוצים פשוט לראות מגמה ברורה בעין, והדימוי הזה של מדרגות שעולות הוא פשוט מושלם. מה זה אומר? זה אומר שבכל פעם שהמחיר יורד קצת, הוא נעצר גבוה יותר מהפעם הקודמת, ובכל פעם שהוא עולה הוא שובר שיא ומגיע גבוה יותר מהפעם הקודמת. מה שמבנה כזה אומר לנו בעצם זה שבכל פעם שיש נסיגה קטנה, מיד קופצים קונים חדשים באגרסיביות ודוחפים את המחיר בחזרה למעלה. זה לא איזה זינוק של יום אחד, זה סימן למגמה בריאה יציבה מתמשכת. יש פה שליטה ברורה של הקונים. ועכשיו אנחנו מגיעים למה שהמדריך מגדיר בתור הקריטריון הכי קריטי. לא מספיק שהמניה שלנו עולה. אנחנו רוצים לראות שהיא עולה יותר חזק מהשוק הכללי, או לחלופין, כשהשוק יורד, היא יורדת פחות, או אפילו לא יורדת בכלל. הנה דוגמה שממחישה את זה מעולה. דמיינו יום אדום בשוק. מדד ה-S&P 500 יורד באחוז. באופן טבעי, רוב המניות יורדות איתו. אבל המניה שאנחנו מסתכלים עליה, היא בקושי זזה, אולי אפילו ירוקה קצת. זה סימן מדהים לעוצמה. המניות האלה הן כמו קפיץ דרוך. ברגע שהלחץ הכללי מהשוק ישתחרר, הן יהיו הראשונות לזנק קדימה. יפה. השלב הרביעי בצ'קליסט משתמש בממוצעים נעים כמו סוג של מצפן.
הם עוזרים לנו לוודא שהמגמה החיובית שאנחנו רואים היא לא רק תופעה של הימים האחרונים, אלא שהיא חלק ממגמה רחבה יותר, גם בטווח הבינוני וגם בטווח הארוך. והמבנה האידיאלי שאנחנו מחפשים נקרא מבנה מניפה. זה נראה בדיוק ככה. המחיר עצמו נמצא מעל הממוצע המהיר של 20 יום, הממוצע של 20 יום נמצא מעל הממוצע של 50 יום, והוא נמצא מעל הממוצע האיטי של 200 יום. כשהכל מסודר ככה כמו מניפה פתוחה, זה אומר שיש התאמה מושלמת בין המומנטום של הטווח הקצר למגמה של הטווח הארוך. אוקיי, הגענו לקריטריון חמישי ואחרון, ופה יש טוויסט ממש מעניין. רוב האנשים שלמדו ניתוח טכני בסיסי יודעים ש-RSI מעל 70 זה סימן לקניית יתר, וזה איתות שהמניה כנראה הולכת לרדת. אבל סוחרי מומנטום, הם רואים את זה בדיוק, אבל בדיוק הפוך. אז במקום לברוח ממניות עם RSI גבוה, אנחנו דווקא מחפשים אותן. ספציפית, מניות שה-RSI שלהן נשאר באופן עקבי בטווח העליון, בדרך כלל בין 50 ל-80. מצב כזה, שה-RSI כאילו נדבק לתקרה ולא יורד, הוא סימן לעוצמה כל כך חריגה שהמניה פשוט לא מצליחה להתקרר, וזה, כמובן, סימן מובהק למומנטום חזק במיוחד. אז יש לנו את 5 הקריטריונים, וידענו שהכל מתקיים. אבל רגע לפני הסוף, יש עוד חוק אחד אחרון, חוק הזהב, שאולי, רק אולי, הוא החשוב מכולם. והציטוט הזה מסכם את כל הפילוסופיה מאחורי השיטה. אנחנו לא מנחשים פה כלום, אנחנו עובדים עם נתונים, עם הסתברויות, כל הצ'קליסט הזה נועד להטות את הסיכויים לטובתנו. אבל, וזה אבל חשוב, מומנטום יכול להשתנות, אין שום דבר בטוח ב-100% בשוק. וזו הסיבה שחוק הזהב הוא כל כך קריטי. לפני, ואני מדגיש לפני, שנכנסים לעסקה, תמיד, אבל תמיד, חובה להגדיר נקודת יציאה. מה שנקרא stop loss. זו הנקודה שבה אנחנו אומרים, אוקיי, הרעיון לא עבד, אנחנו בחוץ. זה החלק הכי חשוב בניהול הסיכונים שלנו. אז הנה, יש לנו את הצ'קליסט המלא, והשאלה המעניינת היא לא רק אילו מניות עונות על הקריטריונים האלה כרגע, אלא איך שימוש בקליק הזה יכול לשנות את כל הגישה שלנו לשוק. לעבור מניחושים לעבודה עם הסתברויות, ומחיפוש של מציאות לזיהוי של עוצמה אמיתית. ומכאן מתחיל החיפוש האמיתי.